אהלן, קוראים לי בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה ודיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ובסרטון הזה אני הולכת לדבר על מישהו שליוויתי לפני שנה בערך שסבל מדה-פרסונליזציה והצליח לצאת מזה. אני הולכת לספר לכם על התהליך שעשינו ומה המצב שלו היום. אז בואו נעשה רגע פתיח קצר ונתחיל. אז למי שלא מכיר את המילה דה-פרסונליזציה, זה בעצם מצב דיסוציאטיבי של ניתוק מעצמי. זאת אומרת, אני מרגישה מנותקת מעצמי. אולי אני מסתכלת במראה ולא מזהה את עצמי. או שאני יכולה להסתכל על הידיים שלי ולהרגיש שהן לא שייכות לי. או לגעת בעצמי וזה ירגיש לי מוזר. בעצם זו תחושה של ניתוק מעצמי, ממני. יכולים להרגיש תחושה של ריחוף, תחושה של בועה, כאילו אני נמצאת בתוך בועה, כאילו אני נמצאת בתוך חלום. זה חלק מהתסמינים של דיסוציאציה. בנוסף גם ראייה מוזרה ומטושטשת, רגישות לאור, ועוד כל מיני תסמינים כמו בלבול, חוסר זיכרון, בעיית זיכרון וכו'. אז הבחור הזה הגיע אליי דרך היוטיוב, ראה את הסרטון על דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, ומאוד רצה לטפל בזה. הוא היה כבר בבית משקם או משהו כזה. זה לא בית חולים פסיכיאטרי, אלא זה מקום של רוגע, שלווה, שעושים בו כל מיני סדנאות. הוא היה בטיפול פסיכיאטרי, בטיפול פסיכולוגי, ועדיין זה לא עבר לו. ואצלו זה התחיל מתוך התקף חרדה מאוד מאוד גדול, שהוא לא זיהה שזה התקף חרדה. ומשם באמת התחיל הניתוק, הוא הרגיש חרדה כללית משהו כמו שבוע, ואז התחילה לו תחושה מוזרה של ניתוק, הוא חשב שהוא משתגע, הלכו לפסיכיאטרים ובית חולים פסיכיאטרי, והלכו לפסיכולוג וניסו הרבה טיפולים, והוא לא לגמרי הבין מה זה ומה קורה לו. ברגע שהוא הגיע לסרטונים שלי, הוא הרגיש שהוא מזדהה עם מה שאני אומרת, וזה מה שהוא חווה. והתחלנו באמת תהליך. הוא קיבל כלים קודם כל איך לאזן את עצמו מתוך כל החרדה הזאת שהוא היה נמצא בה כל היום, שאז זה גם מה שגורם לדה-פרסונליזציה, איך פתאום להוריד את החרדה, איך פתאום לבסט את החרדה הזאת ולעזור לעצמו להירגע ולצמצם את התחושה הזאת של הניתוק לתחושה ככה קצת יותר עדינה, עדיין שהוא מרגיש מנותק, אבל לא תסמינים כל כך חזקים כמו שהיו לפני. אחרי שהמצב קצת התייצב, התחלנו להבין מה כל כך מפחיד, מה כל כך מלחיץ, למה בעצם הגיע התקף חרדה הזה, מה הסיבה שלו, מה הפחד שהיה מגורה באותו רגע שהוביל להתקף חרדה הזה. עכשיו כמובן שהפחד הזה היה באופן לא מודע, שוב ושוב הוא אמר, לא היה לי סיבה להיות בחרדה, לא הייתי לחוץ, לא פחדתי, דווקא הייתי בטוב, היה לי יום טוב, היה יום מדהים, קרו דברים טובים, אני לא מבין למה זה קרה. וכמובן שנכנסנו לשורש של הדברים והעמקנו עם כל מיני שאלות ששאלתי אותו, עם זה שהוא תיאר לי את הסיטואציה, הצלחתי להבין בדיוק על איזה פחד זה יושב, וברגע ששיקפתי לו את המצב הזה ושיקפתי לו את הפחדים האלה, הוא יכל להסכים איתי ולהגיד כן, זה באמת משהו שמפחיד אותי, מלחיץ אותי. לא עכשיו אני וואו חווה חרדות מזה, אבל כן, זה משהו שלא הייתי רוצה שיקרה. ואז הבנו שאותה סיטואציה שקרתה ישבה על הפחד הזה, ויצרה התקף חרדה כי זה היה ברגע הנכון, בסיטואציה הנכונה, עם המחשבה הנכונה, הכל ביחד, יצר לנו התקף חרדה מאוד מאוד גדול. בנוסף לזה שהוא לא ידע שזה התקף חרדה והוא לא ידע להתמודד עם זה, והוא לא הבין מה קורה לו, אז הוא עוד יותר נלחץ, הוא עוד יותר נכנס לחרדה, החרדה עוד יותר התעצמה, והוא גם לא ידע איך לפתור את זה, כי הוא לא ידע שזה התקף חרדה, הוא לא יכול לזהות את זה, כי לא היה לו התקפי חרדה לפני. כשהמצב קצת התייצב, התחלנו לעבוד על הפחדים, על הפחד הזה, לחצות אותו, להתמודד איתו, לפתור אותו, להיחשף אליו ולהבין שהפחד הזה לא יכול לנהל אותי כי הוא בעצם לא כזה מפחיד. בנוסף, האירוע של ההתקף חרדה הגדול הזה היה מאוד טראומטי בשבילו. כלומר, כל פעם שהוא נזכר בהתקף חרדה הזה, הוא היה מתכווץ, מרגיש חרדה, מרגיש לא נעים, לחוץ, פוחד, מתבייש, תחושה לא נעימה. בכל פעם שהוא נזכר באותו התקף חרדה. זאת אומרת שההתקף חרדה הזה נתפס אצלו כאירוע טראומטי.
ולאחר מכן היה לו קשה להיפגש עם האנשים שהיו שם, לדבר איתם, לחזור למקום. זאת אומרת, החוויה הזאת נשארה כטראומטית שיצרה תסמינים פוסט-טראומטיים. זאת אומרת שאני נמנעת מדברים מסוימים, או שדברים מסוימים מזכירים לי את האירוע הזה, ואז אני חווה חרדה מאוד קשה, או במצבים של ניתוק, פתאום אני חווה הרבה יותר את הניתוק. אני חווה את הניתוק בעוצמה יותר גדולה. מה שעשינו זה לשנות את התחושה של אותו אירוע טראומטי. לקחת את האירוע הטראומטי הזה, ודרך התת מודע לשנות את הרגש ואת התחושה שם ולפתור אותו, ואז ברגע שאני אזכר בסיטואציה הזאת, אני לא ארגיש חרדה, אני לא אלחץ, אני לא אפחד, אלא זה יהיה לי סבבה, זה יהיה משהו שאני יכולה להיזכר בו, והכל טוב, אני לא מרגישה איזה משהו מסוים סביב זה. זה דבר מאוד מאוד חשוב בתהליך, אחרת אחרי זה יהיה התקפי חרדה שנובעים מהטריגר הזה, או התקפי ניתוק, נקרא לזה ככה, שפתאום מרגישים מנותקים כשנזכרים בכל מיני סיטואציות. זה משהו שמאוד נפוץ גם אחרי החוויה של הניתוק. לפעמים אנחנו חווים דברים מסוימים שמזכירים לנו תחושות מתוך הניתוק. לדוגמה, בדרך כלל אנשים אחרי שהיה להם ניתוק, אפילו שהם כבר יוצאים מהניתוק, הם כבר לא מרגישים את הניתוק, הם יכולים להסתכל במראה, זה מאוד נפוץ, להסתכל במראה ולהרגיש מנותקים. להסתכל במראה ופתאום להרגיש תקף חרדה, או להרגיש שזה יואו, איזה פחד. רק מלהסתכל במראה. וזה קורה בגלל שבאופן לא מודע, כמובן הם נזכרים בסיטואציה שכשהם היו מאוד מאוד מנותקים, הם הסתכלו במראה ואמרו, וואו, איזה מוזר זה, אני מסתכל במראה ואני מרגיש שזה לא אני. התהליך המדהים שעשיתי איתו, האמת, לא היה כזה ארוך, זה היה משהו כמו חודשיים. זה היה תהליך מאוד אינטנסיבי, הוא עבד הרבה מאוד על עצמו, הוא היה מאוד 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 נחוש, וגם כשהוא הגיע אליי, הוא הגיע במצב מאוד מאוד גרוע, ככה שלא היה לו מה להפסיד, והוא השקיע 24/7 רק בתהליך הזה, ועשה את כל התרגילים שנתתי לו. הוא קיבל כלים להתמודדות עם החרדה, עם הניתוק, עם תחושות לא נעימות, עם לחץ, וככה לאט לאט הוא הצליח להרים את עצמו. כי חלק מהתהליך של היציאה מהניתוק זה להרגיש פתאום עליות וירידות. אני יכולה להרגיש יום אחד בסדר, ופתאום יהיה לי כמו התקף ניתוק. פתאום יהיה לי נפילה כזאת. אז באותם רגעים חייב לדחוף למעלה, אחרת אני ארד למטה יותר ויותר. כמובן שגם בנינו תוכניות לעתיד, מה הוא רוצה, מה חשוב לו, מה הוא היה רוצה להשיג, וכמובן שהוא התחיל לצאת ולקבל משימות איך להגשים את הדברים האלה ולצאת אליהם, איך לפעול כדי להשיג את הדברים האלה, וברגע שהוא התחיל לפעול ולהשיג את הדברים ולראות את מה הוא מרוויח מתוך העשייה שלו, אז גם חזר לו האומץ, הביטחון, הנה אני פה, זה אני, הגאווה בעצמו, כל התחושות האלה חזרו אליו, ואז כמובן שהוא התחיל להרגיש מוטיבציה, סיפוק, להרגיש יותר שייך לעצמו, להרגיש יותר מחובר לעצמו, להרגיש, הנה, זה אני, עכשיו אני מזהה את עצמי. היום המצב שלו מעולה, עבר כבר הרבה זמן מאז, ועדיין כל כמה זמן הוא שולח לי הודעה פתאום, בר, תודה, הצלת את החיים שלי, אני כל כך שמח. גם הוא, שהוא התחיל את התהליך, הוא היה מאוד סקפטי שהוא יוכל לצאת מזה. כל זמן שאל אותי, אפשר לצאת מזה? בטוח? אני לא אתקע ככה? אני לא מאמין שאפשר לצאת מזה. איך אני אדע שיצאתי מזה? אני כבר לא זוכר איך זה מרגיש להיות אני. כל השאלות האלה היו לו כמו שיש לכולם. וכמובן כל פעם שהיה שיפור ועוד שיפור ועוד שיפור, אמרתי לו, אתה זוכר שאמרת לי? אתה זוכר שאמרת לי? והסרטון הזה הוא באמת כדי לתת השראה לעוד ועוד אנשים במצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, להבין שאפשר לצאת מזה. כולם חושבים שזה אולי מצב שאי אפשר לצאת מזה, אבל ההבדל הוא שפשוט אתם לא יודעים איך לצאת מזה, אז אתם חושבים שאי אפשר לצאת מזה, אבל זה לא ככה. האם אתם יודעים להטיס מטוס? לא. האם זה אומר שאי אפשר להטיס מטוס? לא. זה פשוט אומר שאתם לא יודעים איך לעשות את זה. זה לא אומר שאי אפשר. אז אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, ואתם מוזמנים לפרגן כאן למטה בתגובות, וכמובן ללחוץ להירשם כמנוי. וניפגש בסרטון הבא. ביי!